כתבתנו אילנה קוריאל, שלום לך. בוקר טוב. אז פריצת דרך ממשית בחקר מחלת הזאבת, ממש בכמה מילים, עד כמה מדובר במשהו משמעותי בעולם הזה? אז טוב, קודם כל ממצאי המחקר פורסמו בכתב העת היוקרתי סיינס, ובעצם מי שהובילה את המחקר זו פרופסור ורדה שושן ברמץ מהמכון הלאומי לביוטכנולוגיה בנגב באוניברסיטת בן גוריון, ובעצם מה שהיא עשתה, היא בעצם פענחה את האופן שבו שחרור די-אן-איי מיטוכונדריאלי מעורר התפרצות של מחלות אוטואימיוניות, כמו מחלת הזאבת. המחקר הזה, הם עשו ניסוי על עכברים, שבו הם הצליחו בעצם לראות נסיגה בתסמינים של מחלת הזאבת, באמצעות מולקולה שהם פיתחו והנדסו. אז בואי נצרף אותה לדיון שלנו, הפרופסור ורדה שושן ברמץ, שלום לך. בוקר טוב. טוב, אז אני אראה גם מכאן להדיוטות שבינינו רציני, כשזה מתפרסם בכתב עת כל כך רציני, עד כמה באמת מדובר בתקווה לחולים שמאזינים לנו עכשיו, צופים בנו? חייבים להיות תמיד זהירים, ובעצם הרבה מאוד מחקרים שהגיעו והוכחו בעכברים וחולדות לא הצליחו להגיע לבני אדם. יחד עם כך, המולקולה שפיתחנו, שהיא מכסה ועובדת במנגנון ייחודי שעבדתי עליו 20 שנה, היא בעצם נבחנה בעכברים ברמת הטוקסיות, ברמת הרעילות, ברמת היציבות, ולכן אנחנו קצת מאמינים, לא קצת, אבל הוא מאמינים הרבה שהיא תגיע ליישום, וכפי שאולי רצוי לציין, שאנחנו כבר נמצאים במסע ומתן עם חברה שתוביל את פיתוח לרמה שנדרש מה-FDA. מה אחוז החולים באוכלוסייה? עד כמה זו מחלה נפוצה זאבת? והאם היום יש לה בכלל איזשהו פתרון, או שמי שחולה בזאבת נתקע איתה לכל חייו? כן. כיום יש כ5 מיליון, זו לא מחלה כל כך נפוצה, אבל 5 מיליון בעולם. בארצות הברית רק כל שנה כ16,000 חולים מאובחנים. המחלה יש לה דרגות שונות של חומרה. יש כאלה שמקבלים אותה באופן קל, ואחרים יכולה לגרום אפילו למוות. המחלה מתבטא כמעט בכל חלקי הגוף, היא בעיקר אצל נשים. היא מתבטא בפצעים או על האור, בכל מיני עברים אחרים בגוף. התרופות שקיימות כיום הן בעיקר כאלה שמדכאות קצת את מערכת החיסון, וזה בעצם היתרון של המולקולה שפיתחנו, שהיא לא פוגעת במערכת החיסון, אלא נכון, מונעת כבר בשלב הראשוני מהדין המיטוכונדריאלי לצאת החוצה. ושוב, למה דין המיטוכונדריאלי... לחדד רק באמת למה המחקר הזה כל כך פורץ דרך, כי הוא בעצם נותן לנו דרך טיפול שבחולים שאין לנו עד עכשיו, ושוב זה בעצם ממצא מולקולרי מאוד מעניין ופורץ דרך, כי עד עתה עיקר הטיפול במחלה היה לדכא את המערכת החיסונית, מה שאומר המון תופעות לוואי וסכנה למטופלים. כולנו מכירים את זה גם מחלות אחרות. אני רוצה לשאול אותך לסיום, דיברת על איזשהם פניות, פנייה ספציפית מחברת תרופות, אפשר לדבר על איזשהו תאריך עתידי לכניסת תרופה כזאת לשוק? על איזה טווח אנחנו מדברים? כן, בדרך כלל זה מדובר על 5 עד 10 שנים, זה הכל תלוי איך זה מתקדם, איך מגייסים את החולים, איך עושים את כל השלבים הקליניים, פייז 1, פייז 2, פייז 3, כמה כסף אפשר לגייס כדי לזרז את התהליך, אבל המערכת היא מאוד מבוקרת, ולא ניתן לפתח תרופה בפחות זמן מאשר 5 עד 10 שנים. אוקיי, פרופסור ורדה שושן ברמץ, תודה רבה לך על הדבר, על הרעיון הזה, וגם כמובן על הפריצת דרך הזאת, וכתבתנו אילנה קוריאל, תודה רבה גם לך אילנה. תודה. תודה רבה.